שלום לכם, אחר הצהריים טובים מהבריכה האולימפית בווינגייט לאליפות ישראל קיץ 2012 בשחייה. אנחנו כאן בבריכה האולימפית מתכוננים כבר ל-50 מטר פרפר, 400 חופשי, 100 חזה, 200 גב, ולקראת הסיום גם מקצה השליחים הרועש והידוע לשמצה או לא לשמצה, איך שתרצה. כבר הזינוק, מי תהיה אלופת ישראל? מסתובבת ל-50 המטרים הראשונים. זה ביחד לגמרי. ראשונה, 3.49-59, פתחה פער ב-50 המטרים האלה, על מרטינה מרקס, היא קצת נחלשה כנראה, 15 מטרים אחרונים מעכשיו, בין בסרבה למרקס. בסרבה נראה טוב יותר, זה נראה שאלה, היא תיגע ראשונה בקיר, מרקס עבר ויתרה, בסרבה, אחרי זה מרקס, ובוא נראה מי לוקחת את מדליית הארד. רב קשה מאוד על הארד, זה יעל דניאלי, 4.29.06, כאשר אנחנו רואים בתמונה את בסרבה. אלופת ישראל מסרביה. שאר השחיינים והשחיין במסלול אחד, עידו הבר, שחה 4.02, שיא גילאים בגביע קומן האחרון, גביע קומן אליפות מדינות הים התיכון, שהפך לתחרות מאוד מרכזית באירופה בשנים האחרונות. אבל עכשיו הספרינט של נמרוד שפטירה ברור נראה טוב יותר והוא כן סוגר, זה ממש יהיה קרב על תנועה אחר תנועה. שפירה ברור מול ספרה. שפירה ברור מתקרב לכיוון הקיר, מגיע ראשון. 3.58-64 לנמרוד שפירה ברור, כן מצליח בסופו של דבר לרדת מארבע דקות, ולא רק הוא, גם לנדמן, 3.59. אנחנו רואים את הענקת המדליות לבנות של 400 מטר חופשי. אנחנו רואים יעל דניאלי מקבל את המקום השלישי, ויש לנו מקום ראשון משותף, ככה פתרו את הבעיה. כן, בעיה טובה, לבית לכולם, יעל אנדריה ומרטינה ביחד יצלחו מצוין, ראש בראש. נמרוד עבד קשה בשביל המדליה הזאת, כמו ששמענו אותו אומר, הוא הרגיש טוב עד ה-250 מטר, ואז טיפה נחלש. אבל הוא ידע שהוא יכול לשמור לעצמו טיפה כוח לסוף, לגעת, להושיט את הנגיעה הזאת ולהראות לצעירים שמקומם מובטח, אבל עדיין אחריו. עוד קופצות למים. אנחנו נצפה לקרב הזה. עמית מאוד חזקה מתחת למים. אנחנו נראה פה תוצאה מצוינת עם הפתיחה הזאת של עמית. דיברנו שאנחנו נשמח לראות תוצאות של דקה 12-13, אני חושב שעמית ישפר את זה בהרבה. עמית עברי נוגעת בקיר בזמן של דקה 10-21. גל עדיין לא בהכנה מלאה, כמו שלאוניד אמר, הורדת עומס קלה, עדיין ללא גילוח. אבל גם הוא צריך את הביטחון הזה, הוא חייב תוצאה טובה בשביל לבוא ללונדון עם ביטחון. גל נבו יוצא ראשון מהמים במסלול מספר 3, עם ריגניאל ממש צמוד אליו במסלול מספר 4. גל נבו מנסה עכשיו להגביר את הקצב, אולי זה קצת מאוחר מדי כדי להדביק את עם ריגניאל, וגם בשבע אנחנו רואים את קופטי, שלא מפחד מהשמות הגדולים במסלולים המרכזיים, ועושה את זה די יפה בינתיים, נראה בתמונת המדליות. עם ריגניאל ייגע ראשון, בוא נראה מי נוגע שני, דקה 03.43 לברנע, דקה 03.75 בסופו של דבר. אם עשינו מספר 5 לאיתי דלווג, המקום ראשון עם ריגניאל עם דקה 02.76. חלוקת המדליות, 100 מטרים חזה, הוא במקום הראשון. עמית עברי. שני השחקנים האולימפיים, התמונה שלכם. גל נבו, שחיין שהתחיל לשחות באגודה צפונית, הפועל גלבוע. התוצאות לדרך, כמו שאמרת, התנועה התמימית הזאת, כן. הצלילה בעיניי אחד הדברים הכי יפים שיש. יצא טוב יותר מהקיר, ואנחנו נוכל לראות את הסיום הזה עם וולציקוב, שתיגע ראשונה בקיר, עם הזמן פחות או יותר מה שאתה הגדרת, שוחה מאוד קרוב למצוף, ואנחנו רואים גם שגיא שילון, אמנם קצת מתקרבת, זה לא יעזור לה למקום ראשון, אבל היא בהחלט תיקח את המדליה הכסופה. וולציקוב נוגעת ראשונה בקיר עם 2.17.55. אבל
אם יעקב בכושר טוב ונראה גם תוצאה קרובה לשתי דקות, זה יהיה נפלא. אני מניח שהוא 2-0-1, 2-0-2. אנחנו נסתכל על הסיבוב האחרון שלו ותבדוק כמה יעקב מצליח לצלול בסיבוב האחרון. הוא שומר על הקצב בינתיים, לא רע בכלל, שים סולל, לב, שים לב, כמעט שים לב, כל 15 מטר. מדהים, והוא מגביר את הקצב. שוב הוא שובר לי את התיאוריות, האם יכול להיות? האם יעקב תומרקין יכול לרדת עכשיו גם משתי דקות, וזה נראה טוב מבחינתו לקראת 15 המטרים האחרונים. זה לא יהיה פשוט, זה לא יהיה קל. זה יהיה על הקסקס, דקה, שתי דקות. יופי של תוצאה ליעקב. ו-50 מיות השנייה ליעקב תומרקין. עדיין רחוק כ-3 שניות מהשיא שלו, אבל כמו שאמרנו, הוא לא ברמת המוכנות שהוא היה בהונגריה לפני חודשיים. דרז בדיוק עלתה לפודיום במקום השלישי, גיא שילון. מקבלת עכשיו את המדליה הכסופה. ואנה וולציקוב, אלופת ישראל 2012, עולה עכשיו ותקבל את מדליית הזהב. 200 מטר גב. אלוף ישראל 2012, קיץ 2012 יש להגיד. יעקב תומרקין. כבר נוכל לראות מי יוצאת ראשון מהמים. גוסטמלסקי כרגע מובילה. אניה גוסטמלסקי, 15 מטר, אני מקווה שלא יעירו על זה, על הצלילה הזאת של ה-15 מטר. יכול מאוד להיות שאניה פסלה בכל מקרה כרגע, היא מובילה את הבנות, את ראש החץ הזה, והיא גם כנראה תיקח את 50 המטרים בזמן טוב. אניה נראית מצוין. מספר 4, היא תרד אפילו מ-28 שניות, 27, 42. זה תוצאה נהדרת. לאניה גוסטמלסקי. בת 31, מצליחה לייצר תוצאה לא רחוקה, רחוקה כשנייה משיא ישראל של עמית עברי. 23.90, שיא ישראלי של אלון מנדל, הוא קבע 24.55 בחצי הגמר. מנדל יוצא אחרון מהמים, לידו ברנע מוביל, זה ממש צמוד ביניהם, גם במסלול מספר 3, תומר זמיר. לא מוציאים את הראש מהמים, אפילו לא פעם אחת. אין נשימה, כל ה-50 מטר. עכשיו אלון נשם פעם אחת. גם פעם שנייה. יצר מקדמה של חצי מטר, והוא נראה הרבה יותר חזק מהבוקר. תומר זמיר יגע ראשון בקיר, אלון מנדל בסופו של דבר עם 24-15. שמע, לא רחוק, לא רחוק, אתה חייב להודות, אבל לא מספיק קרוב לשיא ישראל. אלון מנדל 24-15, זמיר עם 24, סליחה, גיא ברנע עם 24-49, וזמיר עם 25-0-0 בדיוק. בואו נקווה שאלון, אחרי שהוא יעשה חושבים, יחליט שהוא נשאר בשחייה, עדיין לא להתחייב על אולימפיאדה, אבל שחיין כמו אלון אצלנו בבריכה, בתחרויות, מרים את הרמה של כל השחיינים בארץ. ייצור, זו תחרות שרק מעלה את הרמה. אגודות כמו מכבי קריית ביאליק, שמעמידה שחיינים איכותיים שנה אחרי שנה ונוגסת בהישגים של הפועל ירושלים. עמק חפר במסלול מספר 1, אבל שם שוחה עמית עברי שראינו קודם. בוא נראה מי עוד יש לנתניה כדי להמשיך כאשר שתי הקבוצות. החלפה מצוינת להפועל ירושלים. שים לב כמה זה צמוד. ודורון לוי עם התסכול מה-50 פרפר שהיא לא ניצחה. הפער, מביאה את זה. הפער כל כך צמוד וכל כך לא משתנה, דקה 57-56 לעומת דקה 57-62. זה כבר פער של גוף שלם, ממש נגמר הכוח בצד של נתניה. הפועל ירושלים תזנק ראשון ל-100 מטרים האחרונים, נתניה שנייה, אבל כבר בפער של 2 שניות, 3 שניות אחרי כן, מכבי פארק המים רעות בכל תנועה, והיא כמעט מסתובבת. מאמין הפועל ירושלים הלך על טקטיקה של סם השלישית, שחייני שלישית החזקה ביותר, ונשאר לריב עם קרן זיגלר בקרב האחרון. בוא נראה אם זה ישתלם לו כאשר שתי השחייניות האלה רפות ריב של אגודה השלמה. יודעת מה לעשות.
ריב של אגודה שלמה בנתניה לירושלים בשלב הזה. כל נתניה על הרגליים. כל ירושלים, כל נתניה, זה ממש הסתיים בפוטו שיריניש. נתניה או ירושלים, נתניה או ירושלים, עכשיו אני אגיע בקיר. 3:58:10 לנתניה. 3:58:40 לירושלים. 30 מיות השנייה. הרבה מאוד כבוד במשחק היוקרתי הזה. אנחנו נרגיש את זה ממש עכשיו עם הזינוק. הרבה מאוד שחקנים טובים, ויהיה פה קרב טוב. הפועל ירושלים, דקה 43-13, לעומת דקה 44-44 של היריבה העירונית, ירושלים רבתי, דקה 46-73 במסלול מספר 3 לקריית ביאליק בשלב הזה. קופץ למים. בנמרוד שפירא ברוך, יקפוץ לירושלים רבתי. עכשיו זה יהיה מעניין, עכשיו זה יהיה מעניין. האם לנמרוד שפירא ברוך יש את מה שצריך הפער כדי לסגור את הפער? לבמאה מטרים. 2:58:86 הייתה הסתובבות של הפועל ירושלים. אבל נמרוד מתעלה על עצמו, הוא סוגר בכל מטר את התוצאה. נמרוד סוגר, נמרוד סוגר, והוא יכול אולי לעשות את זה. יש לו עוד מספיק מטרים. זה נראה עבוד, בסופו של דבר. הפועל ירושלים. איזה תוצאה. 3:25:03. לוקחת את התואר. אנחנו רצים לטבלת השיאים. אנחנו בודקים, האם... או, ידידי בועז, יש לנו כאן משהו רציני מאוד, אבל קרוב מאוד מאוד לשיא אגודות ישראלי. ככה קרוב. אנחנו נסגור מכאן את יום השידורים הזה, היום השני של אליפות ישראל לבוגרים ולנוער קיץ 2012, עם הנשיקה הזאת של נסטיה, עם עוד כמה שוטים יפים. זוהר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, בועז. אני איתי בועז גורן, אנחנו נפרדים לכם, תודה רבה גם לכם, צופי ערוץ 1, ולהתראות בשידורים נוספים.